4 מפתחות להצלחה שיעזרו לכם להגשים כל חלום שלכם בשיטת ה-NLP ממני עליכם. מפתח מספר 1, דע את המטרה. הרבה אנשים כשהם יוצאים לדרך אפילו לא יודעים את המטרה שלהם. אז תבחר מטרה ותדייק אותה. מפתח מספר 2, גמישות. שים לב, בדרך להגשמת המטרה יקרו כל מיני דברים. העיקר הוא לשים לב ולגלות גמישות. מפתח מספר 3, חדות חושים. כשאנחנו בדרך למטרה שלנו, אנחנו צריכים לשים לב כל הזמן מה מתרחש בסביבה, לגלות הזדמנויות ולהפעיל אותם לכיוון המטרה שלנו. מפתח מספר 4, פעל עכשיו. הרבה פעמים בחיים שלנו מגיעות בדרך למטרה הזדמנויות לפתחנו. מה שאנחנו צריכים לעשות זה פשוט לפעול. פעלו עכשיו. מקווה שעזרתי לכם ותכתבו לי פה בתגובות איזה טיפ הכי עזר לכם.